אבל השילוב של כל אלה אה, מאפשר בעצם אה, ליצור מצב שאנחנו מתמודדים מול מערכת שיכולה לראות עלינו אש, שיהיה לנו קשה להיכנס ולהשמיד את האש הזאת, בין עם האוויר ובין עם הקרקע, בגלל שיש לו יכולת אה, הגנתית אה, טובה. וגם אם לא מסתכלים רק על ההגנתי, יש אלמנטים אחרים שיקשו עלינו לפעול בכוח, כמו למשל, היטמעות בתוך אזרחים, הגנה הומניטרית מה שנקרא, והמלחמה הבאה היא בסופו של דבר, מהרבה בחינות, תהיה מאזן בין היכולת לפגוע בצד השני לנזק שיגרם אצלנו באותה תקופה, ולנזק והמחיר הבינלאומי שאנחנו נספוג בגלל הפעילות שלנו. זאת אומרת, הצד השני בונה על זה שאנחנו לא נוכל להפעיל את כל העוצמה שלנו, כי אנחנו נרצה להימנע מנזקים בינלאומיים, דוגמת גולדסטון. לסיום, אני רוצה להסתכל על כמה כיוונים שאנחנו בוחנים אותם בתור, בתור מענה ולציין את הבעיות שיש בהם או דילמות שחייבות לעלות. הגנה אקטיבית, ההגנה הזאת היא, היא, היא הופכת להיות, היא רב שכבתית, כשאומרים במילה אחת הגנה אקטיבית, יש פה מגוון מאוד רחוב, רחב של אמצעים. <אח> מהגנה שצריכה להגן על הגבולות מפני טיסנים ואיומים כאלה, עד הטילים, הטילים האסטרטגיים, ובאמצע כמות גדולה מאוד של רקטות כבדות עם רש"כים משמעותיים, ובהמשך מדויקים, כמו שאמרתי. תמיד, תמיד, תמיד יהיה מאזן שלילי בין המאגן, המיירט, ובין המטרות שיתקפו אותו. המאזן הזה יכול להיות כמעט חד צדדי כשזה רקטות פשוטות, מאה אלף רקטות כאלה, אבל גם כשזה רקט, טילים מדויקים, עדיין יהיו יותר טילים מדויקים ממיירטים שצריכים להגן מולנו, או שהסדרי גודל יהיו דומים. תמיד אנחנו נמצא במצב של מצוקת משאבים, ש... מקבל ההחלטות בהנחה שיהיה לו תקציב שבצורה מושכלת הוא יבנה איתו כוח, הוא צריך להחליט אני הולך להגנה או שאני הולך להתקפה. כל טיל מיירט שאנחנו קונים זה פחות פצצה שאפשר להטיל על האויב. יש פה סוג של מלכודת דבש. מצד אחד, אם אנחנו מסתכלים על המלחמה בתור מאזן של הפגיעה בנו מול הצד השני, אז זה לא משנה אם אתה יוצר נזק בצד השני או מונע נזק אצלך ה... מבחינה מאזנית. אבל בפועל מה שקורה, אם יש לך יכולת הגנה, אתה יכול להרשות לעצמך להאריך את המלחמה כי אתה פחות נפגע, אבל ההצלחה המ... הזאת של להאריך את המלחמה, היא לא מסייעת לך כדי לסיים אותה או להכריע אותה. יוצא שדווקא מלחמות שמתבצעות תחת אה, מטרייה של הגנה אקטיבית, אין לנו את הדרייב לעשות אותם נכון וטוב וקצרות. ומהבחינה הזאת, היא דווקא מערך הגנה אקטיבית קיים וטוב, ברמה המערכתית, יכול להרחיק אותנו מלעשות את הדברים הנכונים במלחמה. וזה יכול להשפיע גם על מקבלי ההחלטות. מקבל החלטות שמרגיש נוח, הוא אומר, לא נורא, אני חוטף אש אבל אני מסתדר איתה, הוא יכול שלא להיות מאוד החלטי או לקחת סיכונים נדרשים. כדי לנצח את המלחמה. עמוד ענן לדוגמה, שאני קורא לו המבצע הגדול, הקטן ביותר האפשרי, הוא דוגמה כזאת שניתן היה ממש לעשות את המינימום הנדרש ברמה ההתקפית, ובגלל שלא ספגנו נזקים בצד שלנו, לצאת מנצחים. לא אומר שזה לא הפעלת כוח נכונה. אבל, במידה והאתגר מולנו היה יותר גדול, או שהמלחמה הזאת הייתה נמשכת יותר מעבר לאכולת ההגנה האקטיבית, היינו מוצאים את עצמנו בנקודה אחרת. יוצא שהגנה אקטיבית היא חשובה, כשמסתכלים על איומים מדויקים היא אפילו קריטית, אבל יש איתה סכנה גדולה מאוד על מאזן נכון, איזון נכון בבניין הכוח וניהול מערכתי.